חנן גרונר, הקול היהודי והבוס של אריאל, שלום. לא בוס, חבר. אני רוצה לשאול אותך, עזוב לא בוס, אני רוצה לשאול אותך כבוס לבוס, איך אתה מסתדר עם זה שעובד שלך נהדר 8 חודשים, ולמה לא פיטרת אותו? אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף, שינטר את שידורי הערוצים האלו, וצוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. מאוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה, ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. היכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו, חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם. תשמע, קודם כל אריאל בעיקר העבודה היה בחמ"ל, שזה יותר חמ"ל מתנדבים, מה שהיה פה בתחילת המלחמה. לפטר ודאי שלא נפטר עובד שמתנכלים אליו השלטונות, גם לא הראשון ולא האחרון. אנחנו בעצמנו, היה לנו פשיטה אחרי פרסום בזמנו על ניצן אלון, פשטו לנו על המשרדים, לקחו לנו את המחשבים, לכל היהודי, ככה שאנחנו לפטר זה ודאי לא הכיוון. רגע, היה פשיטה למשרדים שלכם בסמיכות למעצר של אריאל? לא, לפני הרבה שנים אנחנו פרסמנו, חשפנו מסמך שבו ניצן אלון, כאלוף פיקוד מרכז או מפקד אוגדן, לא זוכר כבר, מידר מג"דים דתיים, בחשש שהם ידליפו מידע להתיישבות על פינויים של יישובים או דברים כאלה, ובאופן מקרי ביותר, למחרת פשטו לנו המשטרה על המשרדים, ולקחו את המחשבים, ניהלו אחרי זה משפט רב שלם, אבל זה נשים בסוגריים. כן. תשמע, אחת הבעיות שיש לנו כעיתונאים, אתה יודע, כל אחד מאיתנו נמצא במקום אחר בהקשר הזה, אבל אני לפחות, אתה יודע, בתקשורת ימנית, לאומית, ציונית, אבל יותר ממוסדת, נורא מתקשה להתמודד כעיתונאי עם הנחת היסוד הזאת, שמי שיסתבך עם השב"כ, מי שכבר הגיע למצב שהוא מקבל צווי מעצר מינהלי, כנראה יש דברים בגו. הרי יש הרבה מאוד נערי גבעות שיש להם רקורד פלילי נקי לחלוטין, ויש בוודאי מתנחלים רבים שאינם נערי גבעות, שאין להם שום רקורד לא עם המשטרה ולא עם השב"כ, ואם מישהו כבר חצה את הרוביקון הזה, כנראה שהוא עשה משהו לא בסדר. מה אתה עונה למי שמציג בפניך את הטיעון הזה? עוד מעט אני אשאל גם אותך, אריאל, אז תשמע את חנן. אז קודם כל, בנימה קצת משעשעת, אני אפנה אותך לספר של חגי סגל, התנחלות דמה, ספר שמומלץ ביותר, שמתאר את ימי גוש אמונים, יש לו שם פרק שמתאר שאיזה תורם רצה לתרום שם ליישוב כסף, וביקש מישהו עם תעודת יושר, ומתארים פרק שלם שם חגי סגל בנימה הומוריסטית, כמובן מתאר שהם, ההוא אין לו תעודת יושר כי הוא נעצר בהפגנה נגד ההסכם הזה, והיא הפגינה מול שר החוץ האמריקאי, ובסוף הם מפרסמים דרוש בעיתון, מישהו עם תעודת יושר ליישוב בשומרון. אז זה ככה מי שחי פה, בטח באזורים שהם יותר הארדקור ועם מאבקים, אז נדיר למצוא פה מישהו שלא זכה להסתבכות כזו או אחרת בפינוי יישוב או בהפגנה על המצב הביטחוני או בהתנכלות כזאת או אחרת, ככה שזה ממש לא הסיטואציה. בפועל אני אגיד לך, אני רוצה לקחת קודם כל לאירוע שקרה לפני חצי שעה פה ביצהר, בסדר? שכמעט ביטלתי את הרעיון בגללו. מגיעים שוטרי מג"ב, סליחה, לפני זה מציתים פה ערבים שריפה הבוקר, עכשיו עוד מחבים אותה בזמן שאנחנו מדברים, הגיע כמעט לבתים, ערבים מהכפר אוריף, 500 מטר מהבית של אריאל דנינו בגבעת קומי אורי, ותוך כדי שתושבים פה נאבקים בלהבות, מגיעים שני צוותי מג"ב, לאן? לשכונת קומה הסמוכה, מקיפים בית של משפחה, בטענה שצריך להזמין לחקירה או משהו כזה, את אחד הנערים שגרים פה, בין של אותה משפחה, על איזשהו מחאה או הפגנה, אני לא יודע בדיוק קודמה, זה ממש במקביל, ואני מגיע אליהם, פרסמתי גם סרטון, אתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, יש פה ערבים, הציתו שריפה, אנשים פה מחבים, עם אותם 15 מג"בניקים,
ילכו או לחפש את המציתים בכפר, או לכבות את השריפה לפחות, לא, יש סדרי עדיפויות. והסיפור הוא זה אירוע קטן, אנקדוטלי שבאמת קורה, אפשר להביא כמוהו בעשרות ומאות, אבל הסיפור הוא איפה הדעת מונחת ואיפה הכיוון מחשבה מונח, ואם הכיוון מחשבה הוא שהרשות הפלסטינית היא אוהב, ולכן אנחנו לא נעקוב אחריה ולא נגלה את מה שאנחנו מצאנו, שהם מתאמנים בפקיסטן, שכל גורמי הביטחון טוענים שהם לא הכירו את זה, על טילי נ"ט ומקימים צבא, ומצד שני נבוא ונגיד נערי הגבעות הם האויב, הם יותר מסוכנים מאיראן, שזה אמירות שאני מזכיר של אנשי מוסד בכירים של רם בן ברק ואחרים, ולך תראה איך עמי אילון מדבר. אתה מבין שמה שמנחה אותם זה קודם כל פוליטיקה. בסדר, רואים את זה לאורך המון. אני מתרשם שמה שמנחה אותם, ולכל פחות מה שאני שומע מהסיפור של אריאל, זה שמה שבאמת מנחה אותם זה לא פוליטיקה במובן היבש. זה התפיסה שהקיום שלך אריאל ושלך אלחנן מסכנים את האמינות שלהם. אם הם מתווכים במשך עשורים קונספציות ואתם מטפטפים כל הזמן עובדות שסותרות ושמסכלות את הקונספציות הללו, אז אתם מסכנים, אבל לא את מדינת ישראל, אלא את הלגיטימיות של מי שמחזיק בתואר ראש השב"כ או ראש המוסד או ראש אמ"ן. זאת הסכנה שיש כאן. אני רוצה עכשיו את השאלה שאלתי אותך אלחנן להעביר לאריאל, אם יבוא ויגיד לך מישהו, ואני בטוח שגם שמעת את זה מאז שהשתחררת, תקשיב, זה לא קורה על חלל ריק. אף אחד לא נשלח ל8 חודשים מאסר בלי שהוא עשה כלום. מה אתה עונה לו? תראה, קודם כל, לא שמעתי אותה כל כך הרבה, כי רוב האנשים שדיברו איתי לא אמרו את המשפט הזה. המשפט הזה נאמר בדרך כלל על ידי אנשים שלא דיברו איתי ולא מכירים את הסיפור בכלל. אבל אני אפנה את השאלה לאדם בחזרה. אני אגיד לו, סלח לי, אם יכניסו אותך עכשיו, אתה אדם נורמטיבי, נכון? יכניסו אותך ל8 חודשים. מה אתה היית עושה כדי להגיד להם, אני לא, היית מוכן לשתף פעולה בחקירה מן הסתם, נכון? היית מוכן להביא ראיות ותיעודים לגבי מה שעשית. את כל הדברים האלה אני עשיתי, אני בחקירה שלי לא רציתי שתסתיים, רציתי שישאלו אותי שאלות ואני אגיד להם איפה הייתי, רציתי שיתיחו בפניי טענות ואני אראה להם מה היה. הטלפון שלי מלא בחומרים תיעודיים של איפה עשיתי ומה הייתי שזה דבר שעצמו מפתיע, הם לא לקחו, הם לא לקחו והם אפילו לא התעניינו, ובבית משפט, כשהעורך דין שלי הציע את זה לשופט, אז השופט אמר, הפנה את השאלה לשב"כ, והשב"כ אמר, התיק כבר נסגר, תיק החקירה כבר נסגר, שאנחנו מדברים על 10 שעות בערך אחרי החקירה. זאת אומרת, הייתה חקירה, רק בשביל להגיד שחושדים בדנינו במשהו, לא נותנים לי אפילו איזה שהם ראיות כדי לענות ולהגן על עצמי, סוגרים את התיק, וזהו, ועכשיו אני 8 חודשים בכלא, ועכשיו הם השיגו גם את המטרה שלהם, כי הנה, היית ב8 חודשים בכלא לא סתם. עכשיו אני אתן לך עוד קוריוז קטן, מעניין שהיה, לקראת השחרור שלי בחודש השישי, אז קיבלתי שיחת טלפון, כאילו הייתי בכלא, נתנו לי לעשות שיחת טלפון לאחד מהרבנים, רב מהציונות הדתית, שהוא אמר לי שהשב"כ פנה אליו, והציע לו לשחרר אותי למעצר בית אצלו בבית, שהוא ישמור עליי, בתנאי שאני אחתום על התחייבות שאני לא עוסק בטרור יותר. עכשיו אני אמרתי לו, תראה הרב, אני כל החודשים האלה עומד פה כדי להגיד, אני לא עסקתי בטרור. כשמגיעים אליך במצב כזה שאתה בכלא, שאתה רוצה להשתחרר ואתה לא יודע מתי, שיש לך אישה ו4 ילדים, ומצמידים לך אקדח לרקה, וכל הבקשה שלהם היא לא תסגיר לנו חברים שלך, תספר לנו מה תכננת לעשות, לא שום דבר כזה, כי הם יודעים שאין מה. כל הבקשה היא, תעזור לנו לרדת מהעץ שטיפסנו עליו. תלינו אותך מאוד מאוד גבוה בתור טרוריסט, לא הצלחנו להוכיח את זה במשך כמה חודשים, כי אנשים כמוכם בערוץ טוב ובמקומות אחרים לא הסכימו להאמין לשקר הזה. עכשיו, בוא תחתום לנו פה על מסמך שנוכל לפרסם, הנה דנינו הפסיק עם הטרור שלו, עד עכשיו זה היה מוצדק. זה בעיניי, הדברים האלה מוכיחים יותר מכל. זה אומר הכל. כן, אלחנן, אתה איתנו עדיין? כן, בהחלט. אז תשמע, מתישהו באמצע סוף אוקטובר, אריאל שלנו מנותק מהעולם, נזרק למעצר, אבל השאלה מה גרם לכך ומה הוא עשה עדיין מרחפת בחלל האוויר. אתה והכל היהודי עדיין נמצאים עם אצבע על הדופק ועם האחיזה כנראה יותר מכל אחד אחר לגבי מה שקורה. אתה יכול טיפה להרחיב מעבר למטה מבוסס רשתות חברתיות ומידע גלוי שהוא הקים, מה יכול להיות שהרגיז את השב"כ? האם היה איזושהי תוצאה מאוחרת יותר של המעצר שלו שגרמה לך להבין באופן ספציפי מה הרגיז כל כך את השב"כ? תשמע, אני שמעתי כמה סוגים של תדרוכים, ולכן אני לא יודע מה באמת מבחינתם העילה או לא עילה, אבל בסוף הכל מתנקז פלוס מינוס לאותו מידע מודיעיני שאנחנו הצפנו פה. אני גם פנו אליי גורמים מאוד בכירים שישבו איתם, גורמים מאוד מאוד בכירים, לא יכול בשידור לפרט בדיוק את הכל, והם העלו את אותם דברים, החמאס ביצר ודנינו והפרסומים של מסיתים. עכשיו מה שמדהים
זה שיש פער מאוד גדול בין דרגי השטח, כולל במשטרה, כולל בצה"ל, בפיקוד מרכז, שעבדו איתנו רבים מהם יד ביד. אני לא אכנס פה שוב כי מטבע הדברים לפרטים אופרטיביים, אבל זה ברמה של אנשים שפנו אחרי שאריאל נעצר במעצר מנהלי, ואמרו למה מידע הפסיק לזרום, ברמה הזאת, ואני אומר להם עצרו אותו מנהלית, והם בהלם ואומרים רגע, אבל אנחנו יוצאים למעצרים, לא אחד ולא שניים, אני מדבר איתך על עשרות מעצרים, שאני יודע בוודאות שבוצעו בעקבות מידע שאריאל מצא, או חבר'ה אחרים פה שמצאנו, ועבדנו יד ביד עם הרשויות, בסדר, עם קציני מודיעין כאלה ואחרים, עם כהן, לא אכנס שוב לשמות וכאלה, אבל למרות שאם נוציא את זה, זה יביך מאוד את המערכת, אבל בסוף יש גם איזושהי הגינות מסוימת מול אנשים שאנחנו עובדים מולם, וזה באמת לא הם, זה השב"כ, אנשים גם אמרו לי, פנינו לשב"כ, אמרנו להם, אתם מפספסים פה משהו, לא אחד ולא שניים, הציעו שיפגשו אותי, הציעו לראש השב"כ לפגוש אותי, אמרו לו, אתה לא באירוע, כאילו אנשים פה עובדים יד ביד עם המערכת, הכל במידע גלוי, הכל בזה, ואני חוזר שוב ואומר אותו דבר, יש פה שני דברים, אחד כמו שאמרת, הקונספציה הזאת, שהמידע שאנחנו מציפים ופתאום אין להם את הבלעדיות לשלוט על התודעה של עם ישראל ולהגיד לו, חברים הרשות הפלסטינית היא סבבה, זה שעוברת פה עכשיו הלוויה של מחבל באמצע הכביש שלכם זה צורך ביטחוני וכל הדברים האלה. הדבר השני זה תרבות שלמה של שקר, שאגב היא גם קיימת במחלקה הערבית, שיהיה ברור בכל הדברים, ואני שמעתי על לא מעט עובדי שב"כ שמאחורי הקלעים עוזבים ונוטשים ומכתבים זוהמים, כי זה עניין תרבותי, כשעובדים בלי ביקורת, אז מגיעים למקומות לא טובים. אגב, אני חושב שאותם ראשי שב"כ שהלכו ועשו סרטים וכל הזמן מכים על חטא, זה מגיע מאותם מקומות, אין להם צדקת הדרך, הם עובדים בכלים באמת מלוכלכים מאוד, וכשאתה מגיע למצב הזה, אתה אומר בסוף, רגע, למה עשיתי את כל זה? אני בכלל רוצה לפנות את יהודה ושומרון, וממילא אתה הולך ומתדרדר ומשתבלל בתוך עצמך. אני רוצה להזכיר לאנשים אירוע אחד שנקרא מעצר של נתנאל פורקוביץ', אפשר לעשות ביוטיוב, אני מזמין אתכם, עשינו פרויקט עדויות, הוא מתאר שם בהרחבה את הכל. אני אגיד בתמצית, מדובר ברכז נוער של כוכב השחר, מצטיין מילואים, נעצר על ידי השב"כ בזמן שהוא בשירות מילואים פעיל, אחרי פרשת דומה, והוא יושב 12 ימים במרתפי השב"כ, עם איומים שהוא ייכנס 45 שנה לכלא, על שורה של עבירות. בסופו של דבר מסתבר, הבן אדם לא רק הוא עצמו נגד תג מחיר בכלל, כן? הוא מטיף שם לנוער נגד תג מחיר, הוא עובד יד ביד, הוא בעצמו שוב במילואים והכל. מסתבר שהוא מכר רכב לנער אחר, והם רצו שהוא יספר על זה שהוא מכר את הרכב לנער. עכשיו הנער עצמו גם נעצר בטענה שהרכב קשור לדומה, אבל בסופו של דבר גם אותו נער משוחרר, ומסתבר שהוא לא קשור, ובכתב האישום של דומה, נגד אמירם בן אוליאל בכלל לא מופיע רכב. כלומר הם היו מוכנים ללכת, להמציא איזו תיאוריה שלמה, לקחת בן אדם שהם יודעים שאין לו שום קשר, שהוא לא תומך בכאלה מעשים, הוא מתנגד להם, הוא מטיף לנוער נגדם, והוא מצטיין מילואים, הוא בן אדם נורמטיבי בכל צורה, ולשים אותו כעבריין 12 שעות ביום, ולהגיד לו שאתה טרוריסט, ואני מזכיר שהם אמרו לרב היישוב כוכב השחר, אמרו לו, אתם יש לכם גוזמבות ופאות, מי שעם גוזמבות ופאות הוא טרוריסט, ולכן אני אומר, יש פה מיתוג של ציבור שלם על ידי אנשים שהם אנשי שמאל. אני אגיד משהו לגבי פרשת הרכב הזה, אלחנן, משהו שלא שמעת עוד עד עכשיו, אנחנו ב9 שנים אחרי האירוע כבר, אירוע שבו יצא לי לשוחח עם מישהו בשב"כ באותה תקופה, ומסתבר שמערכת עין הנץ שהם פרסו, המשטרה פרסה בניגוד לחוק בכל הארץ, הייתה במקרה בפיילוט בתקופה ההיא במזרח הבקעה. וזה היה בעקבות הרצח של משפחת פוגל, שמצלמה שבמקרה הייתה שם במסגרת פרויקט אחר, סייעה באיתור הרוצחים של משפחת פוגל, אז היו פרוסות מצלמות עם מנגנון בינה מלאכותית פרימיטיבי, יחסית ל-2015, באזור ההוא, והם באמת זיהו את הרכב המדובר. ומישהו שם, מהאנשים שקידמו את עין הנץ, התאהב בממצא הזה, והחליט ללכת איתו עד הסוף.
זה ככל הנראה הסיפור של מעצר, זאת אומרת, תפסו שם רכב של נערי גבעות שכביכול לא אמור היה להיות שם, החליטו שהם אלה שביצעו את הרצח של משפחת דוואבשה, והכל בגלל שמישהו שם קידם את מערכת עין הנץ, שהייתה פרוסה בפיילוט באותו מקום ובאותו אזור במקרה. זה פרט שנחשף לי משיחות עם אנשי שב"כ מאותה תקופה, שמשלים בוודאי את התמונה. קודם כל זה ודאי מעניין, אבל רק אני חוזר שיבינו, אם היו עוצרים את אותם נערי גבעות שהיו ברכב הזה, שלא יודע, אפילו היה באזור, אני יכול עוד להבין, עוצרים בן אדם שהטענה נגדו שהוא כמה חודשים קודם מכר להם את הרכב, כן. הוא עצמו, אין לאף אחד הבנה, ולכן אני אומר, כשאתה רואה שם את התיוג של האוכלוסייה, היישוב כוכב השחר, מזכיר רוני אלשך, סגן ראש שב"כ לשעבר ומפכ"ל, היה גר עשרות שנים בכוכב השחר, בא מיגל, האחראי שם על החקירה, ואומר לרב קרקו ורב היישוב כוכב השחר, אתם יישוב של טרוריסטים, ומי שעם גוזמבות וכיפה גדולה הוא טרוריסט בעיניי. תבין שאלה האנשים שמנהלים ואחרי זה באים ואומרים, דנינו מסוכן לביטחון המדינה. לא יאמן. טוב. וזה אנקדוטה, יש המון סיפורים, אני הייתי דובר של ארגון חונן הרבה שנים, סיפורים שאני יכול לתת של שעות, ולכן אני אומר, אנשים צריכים להבין, ראינו גם מה קורה, מי שמתאכזר לרחמנים, ראינו אותו מרחם על האכזרים, מפספסים בשביעי באוקטובר את כל האותות שעל הקיר, ובסוף באים נגד אריאל דנינו ונגד נערי הגבעות, ופה עכשיו ביצר, כשיש להם ספר בידיים. זה ספר כתב אישום שעוד צריך לכתוב אותו, והשורה התחתונה היא, והמסקנה שאיתה צריך ללכת בהקשר הזה, זה שהכישורים המקצועיים שהביאו אותנו ל7 באוקטובר, הם אותם כישורים מקצועיים של אנשים אלה כשהם נלחמים בטרור היהודי. אם היינו יכולים עד 7 באוקטובר להניח שיש דברים בגו, כבר אין לנו את הפריבילגיה לעשות זאת אחרי 7 באוקטובר, לא לגבי ההתגוננות מפני האויב הערבי, ולא לגבי המיתוס של הטרור היהודי. אלחנן גרונר, הקול היהודי, תודה רבה לך. תודה רבה זיו. אחת הסכנות הגדולות ביותר לעתידה של ישראל הוא מכונת הרעל. עכשיו זה רשמי, השמאל הקיצוני מנסה לעצור אותנו. ערוץ אולטרה ימני מלא בתיאוריות קונספירציה. אז בערוץ הטרלול הזה, שפעיל בעיקר ביוטיוב וזוכה לצערי לעשרות אלפי צופים, אחרי שלעגו לנו, הם עולים שלב. גיוס ההמונים שנועד לסתום לנו את הפה. המימון המונים ישמש להחזיק את צוות התחקירנים השוטף שינטר את שידורי הערוצים האלו ואת צוות משפטי שילווה בתביעות. לא יודע אם אתם שמעתם על ערוץ טוב, אבל באמת לעומתו ערוץ 14 זה פילוני. אנחנו חייבים אתכם. זה הזמן לתמוך בנו כדי שנוכל להמשיך ולפעול בכל הכוח. כל שקל שלכם הולך רק למטרה הזו. מאוד ממליץ לכם לראות את הערוץ הזה. ערוץ באמת, איזה ערוץ? שאתה מבין שזה מקום אחר. קחו חלק במאבק על הזהות הלאומית שלנו, אל תיתנו להם להשתיק אותנו. אני מוכן לתרום, לא נתתם מספר. היכנסו לקישור המצורף מתחת הנגן ותמכו בנו, חופש הביטוי של כולנו בידיים שלכם.